שלום, אני מאיה ואני גרה בחיפה. אני פונה אליכם מנכ"לים יקרים, החיים שלנו, של ילדי מפרץ חיפה, תלויים בכם. יש לכם כאן הזדמנות יחידה ומיוחדת להוציא את המפעלים המזהמים ממפרץ חיפה ולאפשר לנו הילדים לנשום אוויר נקי כמו כל הילדים בארץ. אני מבקשת ממכם שתאפשרו את תוכנית מפרץ החדשנות ותסגרו את התעשיות המזהמות ובמקומם נקים שכונות מגורים, פארקים ירוקים ונהפוך את העיר היפה שלנו לעיר בריאה יותר. חיפה דורשת אוויר